תודה רבה. מאז שהעבירו, את מבט לחדשות לשמונה, אנחנו לא רואים חדשות. זאת אומרת, יותר קל להתרגל לא לראות חדשות, מאשר לראות חדשות בשמונה. בהתחלה עוד ניסינו, היינו אומרים לילדים בארבע, כן? היינו אומרים לילדים בארבע. אוקיי, חבר'ה, שמונה למיטות. היינו מקלחים אותם במים קרים, נותנים להם אוכל קר לאכול, שרים להם נומי נומי בסי הספיד. נומי נומי, ילדני, אני אומרים... מחבים את האור ורצים לטלוויזיה. אחרי כמה זמן הפסקנו עם זה, ראינו שחבל על הלחץ. אוקיי, יש לי כאן דף. לך תדע מה אני צריך להגיד עכשיו. אה, יפה, יפה. שקט. שבת בשביל. בקיצור, אנחנו ויתרנו על החדשות, אבל החדשות, לצערי, לא ויתרו עלינו. יש סכינים ומחבלים וקטיושות. פתאום החיזבאללה לפני שבוע, נדמה לי, ירו קטיושות בצפון. ואני נוסע לתומי. שמעתי ברדיו, לא יודע אם אתם זוכרים, רדיו זה מין מרובה כזה שלא קולט טלוויזיה. רואים? אני שומע ברדיו, בעל בית מלון בצפון אומר, בגלל הקטיושות, ישראלים מבטלים הזמנות לבתי מלון בצפון. כמה קטיושות, וכבר הם מבטלים להם את החופש. מה? אז נופלות כמה קטיושות, נהיה בור כזה קטן עם חול רך, הילדים יכולים לשחק. באמת, חבר'ה, אל תהיו פאדלס. כולה קטיושות בצפון. ונעבור לעניין אחר לגמרי. אני מדלג מנושא לנושא, כי אין איזה... אוקיי. יש סדרות חדשות בטלוויזיה, אני לא יודע אם אתם ערים בשעות כאלה, או אם אתם ערים בכלל. סדרות טלוויזיה דווקא לנוער, אני חושב, מה שנקרא ג'יימס בונד הצעיר, באמת, אינדיאנה ג'ונס הצעיר. ותהיתי למה אצלנו אין סדרות, אני יודע, יורם ארבל הצעיר, והנונו הצעיר, אורן הקטן הצעיר. אפרופו טלפתיה, עושים עכשיו בארץ סרט על אורי גלר בתקציב ענק, תקציב של 30 מיליון דולר, הרוב הולך על כפיות. אוקיי. אנחנו הולכים למקום אחר. יש פסק הלכה חדש שאומר שהרבנים הוציאו, זה אמיתי מה שאני אומר לכם, שמותר להפרות חרדיות בזרע של גויים. תארו לעצמכם, עוד כמה שנים, אתם באים לבני ברק, מלא קושים עם שטריימל, הולכים עם טייפ דאבל דק כזה שהבבא ברוך הביא, ושרים תפילות ברב. יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל מלאכתיו. ויאמר אדוני את מלאכתו אשר עשה. ויאמר אדוני להגר, לכי למדבר, שרי באברהם ותקחי איתך הרבה מים. והסנה בוער, הסנה בוער, הסנה בוער. ימה מה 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 מה. אוקיי, אלון, תודה. אלון, אלון, אלון. אלון, זה נגמר, הקטע הזה נגמר. זה הקטע קצר, זה עבר. אוקיי, הוא מאוד נרגש שהוא תופף. ישראל כוננה יחסים עם, זה גם אמיתי, זה מהעיתון, זאת אומרת אמיתי, עם מקום שנקרא סאוט טומה, סאוט זה צפון או דרום או משהו כזה, סאוט, ופרינציפה. זה קבוצת איים קטנה שאנחנו כוננו איתם עכשיו יחסים. זה קבוצת איים בגודל של פריחית. אם שמים את השם של האיים האלה על האיים, שלוש האותיות האחרונות טובעות. עכשיו, אני לא אומר, זה יפה שאנחנו מקיימים יחסים. זה טוב, זה צריך לעשות שלום עם כולם. אבל אנחנו מתעקשים לקיים יחסים כמעט עם כל המדינות בעולם. האם לא נגיע על סיפוקנו לפני שנקיים עם יחסים? וורן ביטי הלך לגמילה על דבר כזה. אוקיי, זה היה מזמן, זה בסדר שלנו צוחקים. אפרופו ענייני גמילה. אמרתי לכם, נגמל מחדשות, שמחה דיניץ נגמל מהוויזה של הסוכנות. סתם, זה כזה פוליטיקה. האירופאים בגמילה מ-056, יודעים מה השיחות האירוטיות האלה? שולמית אלוני, שרת הממשלה עם מרץ, ותיק החינוך לא בבית. לא חשוב. שולמית אלוני אמרה, אני רוצה להפסיק את הדבר הזה שמאירופה התקשרו לארץ ישראל לשמוע נערות יהודיות מסיימות בשפת הקודש. וזה באמת נשמע דבר מוזר. מאירופה הם חייבים לצלצל לישראל בשביל לשמוע את זה. מצד שני, אנחנו כל שישי שבת יושבים מול הטלוויזיה ושומעים את ה... יא, יא, איך קומן, איך קומן, שלק מי, שלק מי! אחטונג, יא! יא!
נשאלת השאלה, ונשאלת השאלה, האם לא די בזה שנשות רמת גן חטפו סקאדים, עכשיו בא השמי ומעלה אותם על טיל? אוקיי. בבית, כשתגיעו, תיכנסו למיטה, מתחת לסמיר, ואז פתאום תבינו מה היה מצחיק בזה. אני רוצה להזמין עכשיו, אני רוצה להזמין עכשיו את האורח הראשון שלי. אני מאוד נרגש, אני מדבר על אורח שבא בלי תנאים, אני מראיין אותו איך שאני רוצה, רבותיי. אני רוצה להזמין את החונק מבוסטון! תודה. שלום החונק. שלום. מה נשמע? בסדר גמור. יופי. אני רק רציתי לשאול אותך פה, האם זה נכון שכאילו לפני שחנקת את הקורבנות שלך, אנסת אותה? כן, אבל זה היה מתוך הגנה עצמית, זה לא... אז זאת אומרת, והחניקה היא גם סוג של... הגנה עצמית, הכל. זאת אומרת, אתה ממש בסדר, אתה לא... זאת אומרת, אני הקורבן. אתה קורבן, פשוט קורבן של ה... וזה מה שיפה בי. זה מאוד יפה בך. שמעתי שאתה כותב שירים. כן, הבאתי שיר במקרה, אפשר להקריא? כן, בבקשה. אני אבקש מהקהל לעמוד לדום. קשה לי, קשה לי, קשה לי, קשה לי, עצוב לי, מר לי, קשה לי, קשה לי. נהדר. תודה רבה לחונק מבוסטון, אני מאוד מודה לך שבאת, ובהצלחה. אוקיי, בנות. אם אתה יכול, לא את הקהל, לא את הקהל עכשיו, עזוב אותה, עזוב אותה. ערב מחניק, אין מה לדבר. גבירותיי ורבותיי, קורין אל-אל. שלא להראות את קטעי החיוך הרחב, את
שאת עוטבת. היית מלקק אותה, מחבק אותה, משחק איתה, מטפל לה בחזה. מבינה שאין לה ברירה מבד, חוכמה לברכים השתנים. הייתי כאן מודד, זה מלאים בריחה, זה עושה אותי לדפיש כולה. אני רוצה להזמין אדם שיש לי איתו הרבה מאוד במשותף. אני רוצה להזמין את ערן אשכול. היי, ערן. כן. אוקיי, מה נשמע? בסדר. אוקיי. תשב נוח, ערן? כן. מה שלומך, ערן? בסדר. מאיפה אתה, איפה אתה גר? בנהלל. נהלל? מקום מפורסם נהלל, לא? לא. אתה יודע מי בא מנהלל? מאוד מפורסם? לא. משה דיין. את זה לא ידעת. לא ידעת? טוב, זה היה באמת טיפה לפני שנולדת. הוא ניצא את עצמו לפני שנולדת. אתה יודע מי עוד נולד בנהלל? אבא של אביב גפן. זה גם לא ידעתי. אה? יפה. לא ידעת? לא. אולי אם תדעו, אתם יודעים, אתם יכולים ללכת לגוע בבית, באבנים וזה, ולקחת חתיכות הביתה וזה. אתה אוהב את אביב גפן? קצת. לא. ספר לי איזה זמרים אתה אוהב. מה בכלל אתה אוהב? לא זמרים, מה אתה אוהב במוזיקה? את הכלים. כלים? אה, בלי ששרים. מוזיקה קלאסית או דברים כאלה? מה, אני רואה שיש לך פה שקית. מה יש לך בשקית? לא דברים. אבל דברים לתוכנית. מה? דברים לתוכנית שאמרו לי בטלפון לעבוד. אז אם אמרו לך בטלפון, אז תראינו, מה הבאת על זה? אני לא יודע מה קודם להראות את ה... לך לפי הסדר, בוא נהיה. אתה רוצה מים? קודם כל, אתה רוצה מים? אוקיי. אתה יודע מה זה אגב? כן, זה תמיד. רגע, ומה? בוא, תלחץ פה על שן. האמת זה צריך לקחת יותר זמן. אתה רואה, לוצאים זה, אבל זה אצלך עבד מיד. כי אני לא אוהב אותך מאוד. בוא נראה מה הבאת בעסקים. מה זה? בוא, אתה יכול להראות את זה רגע למצלמה? תחזיק את היד יציב לאן שהוא. בוא, לאן אתה רוצה שעשה? ככה? הנה, לאיזי, לשם. יכולה גם להזיז את העיניים. תראה, תזיז לה. אז זה בת? סליחה. זה בן או בן. אני עוד לא יודע. תסלח לי רגע, יש לי שאלה. זה מה שאתה אוהב? כן. מה, אתה אוהב מפלצות? קצת. מה זה קצת? למה אתה אוהב מפלצות? פעם אהבתי נורא, עכשיו אני כבר פחות. אני יודע שזה כבר לא אמיתי. ומה עוד בשקית? אז אני אתן לרגע לנוח פה. ציור שאמרו לי להביא. מה עוד אמרו לך להביא? אמרו לי להביא ציור, אבל זה לא כל כך חשוב. אתה לא רוצה להראות? זה לא חשוב. למה? למה? תראה לי את הציור, או שאתה מתבייש. אני לא מתבייש. תראה? אוקיי. תראה? יפה מאוד. באמת, מה אומר הציור הזה בעצם? כאילו, זה
טירה. טירה? זה מה שאתה אוהב, תגיד לי. כאילו, אתה אוהב לפחד או מה? לא, כי בטירה לפעמים יש מפלצות. אם זה טירה רעה, יש בה לפעמים מפלצות. כן. ואם אין בה, אז היא לא שווה. מאיפה התחילה האהבה הזאת למפלצות? אתה אוהב סרטים מפחידים אגב? כן. כן? איזה סרטים מפחידים ראית? פרדי קרוגר. יפה. ו... אני לא יודע איך קוראים לזה. הכנו פה איזה קטע קצר למדי, של סרט מפחיד. אתה חושב ש... אם ראית פרדי קרוגר, אז זה בסדר, זה לא יפחיד אותך. זה נקרא המנסרים מטקסס. וזה לא סרט על נגריה. האם נתפוס אומץ ונראה את זה יחד, או שזה גומר לך את השינה לגמרי? אני אביא לך שווארמה, זה בסדר. אנחנו היינו צריכים לראות כמה מערכונים שקשורים בפחדים שלי כאזרח, ואני שואל אם יש סיכוי שנראה אותם או לא, או לדבר, או לא, או מה. מה, זה כמו עם אתמול מה שהיה 20 דקות הפסקה? אפשר לקבל את ה... אוקיי, נודה לה, הנה זה בא. שני אורות בליל, בליל. גש, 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 גש. מה עשיתי? אתה שם לב שאתה נוסע באין כניסה? אין כניסה? אין כניסה. אין כניסה? אין כניסה. וזה שלא הוטטתי? אז לא הוטטת. לא ראית שלא הוטטתי? נבחנתי בחוסר תאורה מסוים. וזה שאני נוסע בלי חגורה? נסעת בלי חגורה. אתה ראית אותי בלי החגורה או שאתה רק... אתה נכנסת באין כניסה, לא יכולתי להפרין, כי זה בא לך בהצלבה פה, ואני לא ממש משתתף. מה אני צריך לעשות? לשים בדיוק שלט ענק שאתה תראה שאני נוסע בלי חגורה? לכתוב על השלט אני נוסע בלי חגורה? מודה. מודה. הייתי צריך להפרין בזה, באמת. תן לי בבקשה תעודת שוטר. לא, סליחה, אני מתחנן, אני מתחנן לך. זה פעם ראשונה, זה פעם ראשונה ואחרונה שזה קורה. ככה זה אצלכם תמיד. תן לי תעודת שוטר. היא בתחנה, אני יצאתי רק לרגע. יש לנו תעודה בתחנה. אני יצאתי רק לרגע. יופי, אדוני, אז בוא איתי לתחנה ונראה. לא, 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 לא. צריכים להעלות אותי בדרגה השבוע, אני מבקש ממך, אז בוא, אני... שמעתי אותך? בסדר. אני סולח לך, אני אבוא לקראתך. אני אבוא לקראתך! קש לי שם, בבקשה. פעם אחרונה שאני תופס אותך, לא תופס אותי. ואגב, אדון שוטר, אלביס מת. זה בסדר, הוא שלי, זה בסדר, זה בסדר. גש, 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 גש. מה קרה? שמת לב שאתה נוסע באין כניסה? אין כניסה? אין כניסה. אין כניסה? אין כניסה. למה אתה אומר דבר כזה? כי יש שלט. או, אז יש שלט, אז למה להגיד אין כניסה? למה לראות את החצי המלא שלה, כובשת תסרוק? קפדר וזהו, למה הכל שלילי? כי גם אורות ברקסים אין לך. עוד פעם עם אורות ברקסים, אז אין אורות ברקסים, אבל יש ברקסים. אין כניסה, אבל יש שלט, אין שכל, אבל יש שוטרים. סתם, סתם, לא. אז אין כניסה. ייקח כמה שנים ויהיה כניסה. אנחנו מדינה חדשה, יהיה כניסה לביירות, לדמשק, לאבו דאבי. כן? כן. אפילו לדאבי? כן, תגיד תודה שיש שלט וזהו, באמת. תודה רבה. עשה. עשה. ש... תודה. זה לא אני. מה? כלום, זה הם. אני לא עשיתי כלום. אדוני, תרגע. פשוט אני רווק ובודד, והילדים שלי עבריינים, זה מוציא אותי מריכוז. אתה חייב לוותר לי, זה לא יקרה שוב. מה קרה? כלום, אני יתום, וההורים שלי בבית חולים, בגלל זה נסעתי מהר. זאת אומרת, לא נסעתי מהר, כאילו, מהר. פשוט בגלל השעון חורף, הכל נראה יותר מהר, אני נוסע לאט ו... משהו כזה. אדוני, אתה לא נסעת מהר. אני יודע, לא עצרתי בעצור, אבל יש לזה הסבר. אני כן עצרתי בעצור. כדור הארץ כל הזמן הולך עם הגרביטציה שלו. הוא בשלו. אני בלמתי והוא נכנס לי פה מתחת הגלגלים. כל כדור הארץ, שק כזה, הולך, הוא יוצא, הוא יוצא.
רוצה בננה כבר או משהו כזה? אדוני, אתה כן עצרת בעצור. אני יודע, עברתי פס לבן באדום, אבל אני לא רואה טוב. אתה לא עברת פס לבן ואתה... מאז שאשתי התחרדה, אני לא רואה כלום כבר. האדומים האלה לא עוברים יותר בראש. אדוני, אדוני, אתה לא עברת באדום, אתה לא עברת באדום, זה אני. לא עשית כלום. אני לא אעשה את זה עוד פעם. אדוני, תרגע, אני אמרתי לך כבר, אתה לא עשית כלום. אוקיי, אז מה אתה רוצה ממני בדיוק? ובוא נגמור עם זה כבר. אני רוצה להעניק לך. כן. פרח. פרח. כן. זה במסגרת המבצע שלנו, עקרת השוטר וחבבו. כן. המשך נסיעה בטוחה, נעימה, חיים ארוכים ושלווים. תודה רבה לך. איך עבדתי עליו? אני לא רווק, אין לי אחות, וכדור הארץ כן עצר. סה! סיום זה! סה! אני יודע שאתם תוהים מי זאת משפחת הראל. אני יודע שאתם לא יודעים מה קורה עם הפרה הזאת. גם אנחנו לא יודעים. בכלל, לא הכל ברור בחיים. יש דברים שהם
לפעמים מבינים אותם, לפעמים רק כשמגיעים לגיל מאוד מבוגר מבינים אותם, לפעמים בכלל לא מבינים אותם. בכל אופן, מדובר במשפחה ישראלית. האימא היא מדענית אטום, היא הפכה לפרה בגלל איזה ניסוי בקור בדימונה. האבא הוא פסיכולוג, יש שני בנים, אחד שותק, אחד אוהב אקדחים, ויש בת קטנה שיש לה חבר. החבר שלה שלף בסוף הפרק הקודם אקדח ואיים על כולם. בואו נראה מה קורה הלאה, משפחת הראל. יהיה טוב. נסתפק בזה שלא תזוזו, טוב? דורה, דונט מו. אני לא חרשת, רובן. מה, אתה שוטר? אני יצאתי עם שוטר. לא שוטר. ליבי, תרגעי, שוטר זה בן אדם כמוני, כמוך וכמו אמא. רובן, לא לפני הילדים. רובן. בחוצ'י, תגיד לי, איזה אקדח זה? רגע, אל תגיד לי שזה פדרסון קטן. תשמע, אני יכול לגעת רגע. אביבי, זה חתיכת פדרסון קטלני. תפסיקו לריב! שוטר! אני לא שוטר. חבוב, תרגע. מספיק, תודה. תקבל את עצמך, אז אל תתבייש בזה שאתה שוטר. אני עכשיו מצטער מאוד, אני צריך לקחת את אמא שלך. אותי? בחלום, בלילה, היא לא זזה מכאן. מה אתה רוצה מאמא שלי? אתה לא רואה שהיא פרה? שליביק! ואיך אתה מתכוון לקחת אותי, אם מותר לי לשאול? או בכוח או במוח. לא בכוח. על גופתי המתה, אתה קודם כל תצטרך להרוג אותי. לא יכול להרוג אותך, ליבי, אני אוהב אותך. לא נותנת, אבל אני אוהב אותך. היא לא נותנת, לדעתי. טוב. דרורה, לאן? מה? איפה טעינו? תסבירי לי. כאילו לא נשיקה צרפתית, אה? חבוב צ'יק! תסלח לי רגע אחד, הרדיפה הזאת אחרי מין היא מוגזמת לחלוטין. יש למין פסיק אחד קטן וחשילה, כי מה קרה? אל תיגע בה, סליחה, היא עולה חדשה, אנחנו זקוקים לדמוגרפית. שבי, סיט! סיט, היא וואי. סיט, סיט, תעביר. מה זה? תפסיק, כל עם זה! שבו. עצבן אותי, אה? יפה. מה אתה עושה? הוא מכוון את האקדח בתנועה ימנית, בראש שלו. אדוני השוטר, בוא, יש זמן ורגע לברר כל דבר, והבה נדון בשלווה. אתה לא מבין שאני לא שוטר. כל החיים תחיה בהכחשה ענקית. אתה לא שוטר? סוף סוף. אז בסדר. מי אתה? את תשנאי אותי. אני כבר שונאת אותך. אני פושע. פנטסטי, זה פיצול אישיות, הוא גם פושע. אני חוטף את אמא שלך בשביל כסף. אין לנו כסף. בעצם דרורה, מה אכפת לך? טיול כדאי? לא שלך, של פלישקישטן. מי? פלישקישטן זאת מדינה חדשה בערי אורל שהוקמה על ידי ה-CNN. שלחו אותי הנה להביא את אשתך בשביל... כי היא מומחית לפצצות אטום. בשביל מה להם פצצת אטום? אנחנו מדינה דמוקרטית, גברתי. רגע אחד! אתה פלישקישטני? לא. אז מה אתה? אני אחיך. מה? המשינים במשלט. הזמן עובר לאט. כל יום כמו שבא. אם שעה היה לדום קלשטר, ולא בוסטן עובר. אתה חושב שהוא יצליח להביא אותה? אני לא משלמים לי בשביל לחשוב. יאללה, אני מת שנצליח. אני כל כך רוצה שתהיה לנו פיצצת אטום. היא כל כך יפה בעיניי. מי? הפיצצה. יאללה, הפטריה הזאת שהולכת וגודלת בצבע כתום ורוד כזה. אז אתה אוהב ורוד פינק? אה? לא, רק בפיציצות. יאללה. תן לי רגע את השוט. לא יכול, זה מושתל לי לתוך היד. שור, מושתל? יאללה, איזה כיף לך. נכון. תגיד לי, כמה שנים אתה כבר החוקר הרע? פיל מדרשיק, אחסין זיבן, חדש נס לאטה, פחת ארבע וזה, שנה. שנה? כן. כמה שנים אני צריך להיות החוקר הטוב עד שיתנו לי להיות החוקר הרע? שבע. שבע שנים? שבע שנים. אם תהיה ממש טוב בתור החוקר הטוב, אולי עשור חטובה יתנו לך להיות החוקר הרע.
אבל אם תהיה רע בתור החוקר הטוב ישאירו אותך, כן? ושאתה תהיה טוב, אולי יתנו לך להיות טוב בתור החוקר הרע. הבנת את הכוונה? לא, אבל נראה לי סוף רע הכל רע. זה מה שאני אומר כל החיים. נכון? יאללה. טוב, נמאס לי לחכות. אני דופק ביס לסוכריה. דיר בלק, עצור בסטרם.